אוצקו, אנחנו אחרות. רגע. החופש נגמר, בית ספר מחר, אבוש ישן שיקום בזאת השן. במזל מצא יונדה תחנות מסיבת פיג'מות ביקור בעצם יהיה לי כל יום ממש חוויה היו גם שיעורים אבל ממש לא נורא כל יום הייתה פשוט חגיגה חופש קצת מיור בכל זאת נהננו ובחלק מבאס אבל לא באשמתנו אחרי הכל היה נחמד קצת בגלל חמאס ובעיקר בגלל הסללה יצאנו וחזרו שיקח אותם הלאה בגלל חמאס ובעיקר בגלל הסללה הצבענו וביטלנו שייקח עדו אינשאללה